אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, אני רוצה לענות לווליד, חבר הכנסת ווליד. שמעתי אותך. אתה צריך להבין דבר אחד, לפחות לפי תפיסת עולמי. אני הייתי בעבר, כשהייתי יושב-ראש ועדת הפנים, הייתי ברהט, ביקרתי שם וכולי. ראיתי גם את ההצעות, ישבתי עם מנהלת הבדואים, ויש הצעות נדיבות של מדינת ישראל לבדואים. דרך אגב, לאף יהודי אין דבר כזה. לאף יהודי אין הצעה כזאת, אפילו לא 5%. אני ראיתי גם מגרשים, דרך אגב, שם, שכבר נסללו ופותחו לפני 20 שנה, והיום נהרסו. למה אתה מכיר את זה לבד? שלבדואי יש תביעת בעלות על הקרקע, אף אחד לא נכנס. ולכן... שנייה. ואתה יודע לבד... רק שנייה, אז אני אסביר. הרי אף בדואי לא בא עם איזה קושן או עם משהו בטאבו. אצלו אתה בא אליו ואומר לך, אתה רואה מההר הזה עד ההר ההוא שם, 4 קילומטר זה שלי. יש לי רק... וכן הלאה וכן הלאה. לכן צריך להבין, במדינת ישראל זו מדינת חוק. ודברים כאלה, דרך אגב, בוודאי סכסוכים, גם על הקרקע, גם על שיפוי, בסוף נחתכים בבית משפט. זה המנגנון, אין מנגנון אחר. לכן אני אומר, אם הבדואים ירצו לקבל את ההצעות שהמדינה מציעה להם, והצעות נדיבות, אני חושב שאפשר לפתור את הבעיה. לדעתי הם לא רוצים לפתור את הבעיה. לא רוצים. דרך אגב, אני רוצה לספר לך יותר מזה. כשעשיתי סיורים בצפון, הגעתי לערים ערביות, הייתי בתמרה. ישבתי עם ראש עיריית תמרה, כמה שעות טובות, הדוקטור, שכחתי את שמו כרגע. עכשיו, מה קורה בערים הערביות, אדוני היושב ראש? הרי הקרקעות הן קרקעות פרטיות. יש בכפר, שזה לא כפר, זה כפר של פעם, היום זה כבר עיר של 70-80 אלף איש. יש ים של קרקעות. אבל אף אחד לא רוצה למכור את זה. כל אחד נשאר שם, שומר קרקע לנין של לנין, אבל לא מוכר. אז יש כאלה שיש להם, ויש כאלה שאין להם. אלה שאין להם. עכשיו, מדינת ישראל, תבין איך עובדת. אם זה קורה בירושלים אצל היהודים, מפקיעים את הקרקע. בונים לכלל. בונים רבי קומות. אז מה הוא בא בתלונות? שהמדינה תבוא תיתן להם. אז מה שקרה באמת, הרחיבו להם, לא יודע מי, נתנו להם קרקעות מדינה מסביב. ככה זה עובד. ערבי את הקרקע שלו לא נותן, הוא רוצה רק קרקעות מדינה. מה של היהודים, מה ששלנו, שלנו. מה של היהודים, גם שלנו. ככה זה עובד. לכן הרבה פעמים אני מרגיש שיש פה טענת הקוזק הנגזל. אתם באמת לא רוצים לפתור את העניין. אין לכם עניין לפתור את העניין. בגלל שאם אתם רוצים באופן הגון לפתור את העניין, אני מבטיח לכם שאפשרי. עכשיו בית, בן אדם שבא ובנה בית, דרך אגב זה לא בית, אתה יודע, כל אחד אצלכם, בבדואים, מתחתן, הבן שלו מתחתן, לא לוקח משכנתה, לוקח 20 מטר מהבית, בונה לעצמו, מתחיל בפחון, ממשיך בעוד פחון, ואחרי זה עושה עוד כמה מרפסות, ונהיה כבר איזה 3-4 דונה. וככה כל אחד. שם באר שבע, צא רק מכיוון באר שבע, רק שנייה, צא מכיוון באר שבע, תסתכל ימינה, שמאלה, מה קורה. תגיע עד ירוחם, תראה מה קורה בכלל. אז לכן אני חושב שמדינת ישראל צריכה לפתור את זה, וצריך להיות אומץ לפתור את זה. אומץ. אדוני השר, יש מועצה אזורית פנויים למרחבים. זה דוגמה טובה מאוד שאפשר יחד עם הבדואים להביא לפתרון כזה. אמרתי. מה הבעיה? איפה שאפשר להביא פתרון ובדרכי שלום, אני בעד. למה לא? רק דרכי שלום. אבל אתה יודע, אתה יודע את המציאות. הרי אתה יודע מה קורה בדרום עם הבדואים. הרי זה שם איש הישר בעיניו יעשה. אתה יודע את זה. זה תוצאה של מה? לא. זה תוצאה, לא, אף אחד שם באמת לא רוצה להסדיר. אתה יודע, ככל שיש יותר בלאגן, יותר טוב. ואז מתלוננים שאין מים, אבל מתחברים לבית ספר, ומתחברים לבית ספר עם המים, גם לא משלמים מים. וכנ"ל אותו דבר, דרך אגב, לחשמל. אתה יודע
אתה יודע כמה חיבורים פיראטיים יש שם של חשמל ומים? הלוואי שיש חשמל. שואל. אתה יודע כמה בכלל חיבורים יש לגנרטורים של בתי הספר? בסוף, אתה מכיר את האמת. דרך אגב, בכל מדינה נורמלית בחיים זה לא היה קורה. בחיים לא. עכשיו, לכן אני בעמדה. אם אתה באמת, אני באמת חושב שצריך לפתור את העניין אחד ולתם. זה לא יקרה מחר בבוקר, זה לא זבנג וגמרנו, אבל צריך לבנות תהליך, ברצון טוב. רצון טוב לבוא ולהסדיר, ולבוא ולהגיד מה של המדינה, של המדינה. אנחנו אזרחי מדינת ישראל, אנחנו לא נגד המדינה. אנחנו לא באים לגזול מהמדינה את מה של האזרחים. מה שמגיע לנו, תנו לנו, כל אחד, כפי שאזרח רגיל בירושלים עושה. דרך אגב, אני רוצה לספר לך, אם אזרח ירושלמי מוציא חצי מטר, בא בגר, הורס לו את זה, וגם אחרי זה שהוא רוצה להיות רמטכ"ל, לא עושים, לא ממנים אותו בגלל זה. אז לכן אני אומר, או שלא מדברים, אבל כשמדברים ועולים, אז מספרים את כל האמת, בגלל שחצי מהאמת היא גרועה מהשקר. אז לכן אני באמת מציע לכם, אם אתם רוצים באמת להיות אזרחים נאמנים של מדינת ישראל, ובאמת להסתדר, באמת להביא התיישבות כמו שצריך, לחיות לא כמו פעם. אז אני אומר, אני ניסיתי, סמוך עליי. אבל אני מסביר, ניסינו, אני עשיתי עשרות ישיבות על הנושא, אבל תראה, אני אגיד לך איפה הבעיה. זה צריך להיות, זה צריך להיות ברצון. אתה זוכר שהמשטרה ניסתה לאכוף שם. אז לכן אני אומר, אם רוצים, אני בעמדה שחייבים להסדיר את זה, אם במוח, אם בכוח, אם ברצון, אם לא ברצון, בגלל שמדינה בסוף מתנהלת על פי חוק. אבל אם אתם כנציגי הציבור רוצים להרים את זה, אני חושב שתשמח הממשלה מאוד, כל ממשלה, דרך אגב, זה לא קשור למי פה, יושב, כן? ותבוא ותנסה להסדיר ולהגיע להסדירים נדיבים ביותר, שאף יהודי לא קיבל ולא יקבל בחיים. בחיים! אבל בואו, אתם הציבור, אתם נציגי הציבור שלהם, תנסו לבוא. כדי באמת להביא את זה לאיזשהו עמק שווה, כדי שיהיה כיוון פתרון. זה פתרון שיכול לקחת 20 שנה, 30 שנה, אבל אם אתם באמת מתכוונים לזה, בואו תרתמו אותם, ואני חושב שכאן בצד, בוודאי של הממשלה, וכל ממשלה אני אומר, זה לא חשוב איזה ממשלה זו, יש רצון לפתור את הנושא בדרכי שלום ונועם ובהגינות. תודה. תודה רבה. נעבור לדיון הסיעתי. ראשון הדוברים, ראשון.